חברים תרגעו, מתחיל הסיפור, אז בואו תראו מה כתוב. טוב, אז נהוראי שותה קפה, ובקפה יש חמוריקו. החמור יכול לא הסכים שישתו אותו, אז הוא אמר לכי לישון במיטה, תקומי בחלום, ואז תפסיק. אמר החמור, אמר תפסיק. אז נהוראי שפך את הקפה. מה חמוריקו אמר לא למד, לא לאב, או לא ידע, הוא לא ידע. חמור, אתה שותה קפה, שיקרה דבר, רק רוצה לשחק בקוביות. יהודה פרח כמו פרחיה, והידיים נפתחו והפה התחיל לדבר גגה, והעיניים התחילו למצמץ, והאף הריח הרבה, והשיער הגולש שתה את המים. וכך הסיפור נמצא בתוכנו. אז בי סימן נשיקה.